אני סרן דוקטור אדיר זומר, מפקד אגף הרפואה במח נחל, ממציא, חוקר צבאי, פיתחתי אביזר לגילוי פציעות חזה בשדה הקרב. כנראה מנהל מחלקה חושב על האביזר הרפואי הבא בתחום רפואת העיניים, וחושב להחזיר ראייה לאנשים ברחבי העולם. המחקר נעשה בשעות הפנאי שלי בבית, לכן לפעמים יש איזושהי התנגשות עם חיי המשפחה, עם חיי החברה. ברגע שאתה מבין אבל שהאימפקט של העבודה שלך יכולה להשפיע על אלפי אנשים, אם לא יותר, בצירוף עם תמיכה מאוד מאוד גדולה מהמשפחה, כמו במקרה שלי, אז זה מסדר את העניינים.